סדר ראש השנה הוא אירוע חגיגי שניתן לעשות בו שימוש ביצירת חגיגת למידה גם בכיתה. אז איך הופכים את סדר ראש השנה לרלוונטי, למפעיל ולמשמעותי לתלמידים? נחשוב על אחד האלמנטים החשובים שקשורים לסדר ראש השנה. סימני הסדר. מדובר ברמזים שונים לברכות טובות שהמסובים בשולחן הסדר מבקשים להתברך בהן עם תחילת השנה. נוכל לקחת את סימני הסדר כנושא מרכזי שעליו נבסס פעילות רלוונטית ומפעילה בכיתה. איך? באמצעות חידות. הנושא של חידה זה מאוד מתחבר לטבע האנושי של הבן אדם, לרתק את עצמו, לעניין את עצמו, לעורר תמיהה, עניין. יש הרבה מאוד סיפורים שסקרנות זה אחד היצרים הכי עקרוניים אצל היצור האנושי. הסקרנות מניע אותו לחיות. אז לחלוטין החידה מבוססת על אותו תשוקה של בן אדם לרצות, לדעת, ללמוד עוד. אז היהדות קלטה את זה, זה יפה. החידה היא כלי לפיתוח חשיבה מסדר גבוה. היא מניעה את היצירתיות, מדרבנת את הסקרנות, ועשויה להיות אמצעי ליצירת רלוונטיות כלפי הנושא הנלמד. נוכל לתכנן פעילות ייחודית בכיתה סביב חידות וסימני סדר ראש השנה שתיקרא בשם עושים סדר בסימנים. חשוב לעבוד לפי השלבים השונים של הפעילות אם אנחנו רוצים שהיא אכן תשיג את המטרה, יצירת למידה רלוונטית לתלמידים. בשלב הראשון נחשוב על סימני הסדר השונים. מה מאפיין אותם? מתוך המקום הזה נגבש חפצים שונים שרומזים על הסימנים השונים. החפצים ישמשו כחידות שמזמינות את התלמידים לפענח את הנסתר ולגלות איזה סימן מסתתר מאחורי כל חפץ. השלב השני יכלול חלוקת הכיתה לקבוצות תלמידים. כל קבוצה תכלול כ5 תלמידים שיושבים סביב שולחן. נניח בפני כל קבוצת תלמידים קערה עם חפצים שונים. זוהי קערת רמזים לסימני הסדר. בשלב השלישי נעורר את חדוות הלמידה של תלמידי הכיתה ונציג בפניהם את המשימה. התלמידים יתבקשו לפענח איזה סימן של ראש השנה מסתתר מאחורי כל חפץ שמונח בקערה. חשוב שהקבוצות ינסחו נימוקים לבחירות שלהם. כך נוכל גם לעמוד על טיב המחשבה שהנחתה אותם בדרך לגילוי. בשלב הרביעי ישתפו נציגים מכל קבוצה את הפתרונות שלהם במליאת הכיתה. שלב השיתוף חשוב מאוד לתלמידים. הם מקבלים בשלב הזה במה פומבית לתהליכי הלמידה בקבוצה. וגם עבור המורה שמעריכה את התהליכים שקרו בקבוצה, השלב הזה חשוב ביותר. השלב החמישי הוא סיכום בצורת משוב כיתתי. נוכל לבקש מן התלמידים לתאר את סוג הלמידה שבה הם התנסו, לתאר את החוויות האישיות שלהם בלמידה. באמצעות משוב תוכלו כמורים להיווכח האם הלמידה הייתה בכלל רלוונטית לתלמידים, והאם היא עוררה אצלם עניין. ולסיכום, 5 השלבים של פעילות עושים סדר בסימנים, מקפלים יסודות פדגוגיים חשובים שקשורים בלמידה. מתן פומביות לתוצרי למידה באמצעות שיתוף במליאה, הנעה של עבודה בקבוצה בדרך להשגת היעד, אם תרצו סוג של תחרות חיובית בכיתה. חשיבה מסדר גבוה, יצירתיות ואתגר שהחידה מזמנת ככלי פדגוגי. כל אלה יחד מתחברים לסימני ראש השנה ועשויים לעורר חוויית לימוד רלוונטית ומעניינת בכיתה. מוזמנים להתחיל לנסות.